שלום, אני מצטערת, אני לא יכולה להיות איתכם היום. אבל כתבתי כמה קטעים ואני מקווה שהם לא יהיו כל כך איומים. אמצעי התקשורת העיקרי ביני ובין ואן כרגע. פייסבוק. השטן בכבודו ובעצמו. התמונה של ואן לא עולה כמו שאתם יכולים לראות. מזג האוויר כרגע בברלין קר ולא נורא כמו בשבוע שעבר. נשמע קצת אנטי פולקי. Thank you.
In the middle of a sea.